טובים, זו הבשורה של הבוקר הזה. בוקר טוב, יעל אקשטיין. שירלי. יעל, נכון, סליחה. קורה פעם, רק מתעטש, משנה את המציאות. סגנית נשיא הקרן לידידות. כן. שוב נספר לצופים שלנו, אנחנו שותפים איתכם בפרויקט קו הידידות, ואתם עוזרים לנו לעזור להמון המון אנשים לפתור את בעיותיהם. היום אתם מתחילים מבצע שוב, עשיתם אותו כבר כמה שנים, של חימום לקשישים, נכון? נכון, זה מצב מאוד קשה ומאוד עצוב, שיותר מ-25% מקשישים פה בארץ שלנו גרים מתחת הקו העוני. וזה אומר שהם צריכים לבחור בין אוכל או תרופות או שכירות או חימום. אז בדרך כלל הם גרים בלי חימום. אז לעשר שנים כבר, קרן לידידות, אבא שלי, הרב יחיאל אקשטיין, אנחנו היינו בשטח לאוכלוסייה הכי חלשה, לתת להם הדברים בסיסיים, כאילו אוכל, חימום, תרופות, והשנה אנחנו מחלקים ליותר מ-25 אלף קשישים חימום וסמיכות. אז בואי, כדי שאנשים ששומעים אותנו ורואים אותנו עכשיו ידעו מה לעשות, בואי נהיה פרקטיים. מה עושים אנשים שרוצים לקבל את העזרה הזאת מהקרן? קוראים לזה פרויקט מחממים בידידות, אתה צריך לדעת. מחממים בידידות. אז יש לנו שתי פרויקטים עכשיו, אחד זה חימום, ודרך עמידר בדרך כלל, והפרויקט השני זה סמיכות לחורף. אז אנחנו חושבים, מה זה סמיכה? כאילו, כולם פה במדינה שלנו יש סמיכה. אבל אני הייתי בחלוקה בלוד לפני שבוע, והיו קשישים שהם הגיעו קר, ממש קר לסמיכה, וניצולי שואה. כאילו, אנחנו לא רוצים לראות את המצב הזה בארץ, אבל אני רואה כל יום, אנחנו מקבלים הרבה טלפונים מראשי העיר בכל המדינה, מעובדי סוציאליות, שהם אומרים, נכון שאנחנו, הקרן לידידות, התחלקנו כבר 25 אלף סמיכות וחילים אבל זה לא מספיק. אז איך מגיעים אליכם? זה מה שרצינו לדעת. את אומרת שדרך עמידר, כלומר דיור ציבורי, אתם נותנים את המענק, נכון. שעומד על כמה כסף? זה עומד על, זה עומד 500 שקל. 500 שקל. וגם סמיכה. 500 שקל וסמיכה? וסמיכה, כן. אז זה דרך עמידר, ומי שלא בעמידר לא יכול לקבל? זה רק לאנשי עמידר? יש לנו גם פרויקט לסמיכות, שאנחנו מחלקים דרך עובדי סוציאליות. אוקיי, אז צריך לגשת לרווחה, למעשה מי שמוכר ברווחה מקבל ידיכם? בדיוק, אז זה מהתורמים שלנו באמריקה, שהם דווקא נוצרים, אוהבי ישראל, רוצים להיות פה ולהגיד שיש תקווה, הם לא לבד. אז זה נשמע כמו משהו קטן, חימום וסמיכה, אבל זה משהו גדול, שעושה הבדל לקשישים האלו בין חיים למוות. אז יש לנו יותר מ-400 פרויקטים פה בארץ, עלייה, קליטה, ביטחון ועוני, זה רק אחד מהפרויקטים שלנו, אבל זה פרויקט מאוד חשוב, במיוחד החורף הזה, כן, כי כל המחירים הם עלו. אז אם זה היה בעיה בעבר, אז עכשיו זה יותר בעיה. ואין הנחות לקשישים או משהו כזה. אין הנחות. אז נספר גם שאנחנו מיד אחרי השידור בקו הידידות, ניתן אינפורמציה גם בעניין הזה, שמי שרוצה לקבל את העזרה הזו ולא יודע איך לעשות אותה, ניתן את העזרה 1-2-1-2-1-2-1-9-9-1-9-9-9-9. יעל אקשטיין, כל הכבוד על מה שאתם עושים. תודה, ויש לנו גם קופת ידידות בהרבה ערים, יותר מ-160 ערים פה בארץ. שאתם מכפילים את תקציב הרווחה. בדיוק, אז אם יש emergency situations, הם יכולים לפנות לקופת ידידות דרך העובדי סוציאליות שלהם. כל הכבוד. תודה רבה. תודה.